בוא נמשיך הלאה. מה המטרה של הראשון השישי? אנחנו מתחילים לרוץ בראשון ליוני, בראשון השישי. זה אומר שבראשון התשיעי אנחנו מסיימים את ה-90 יום. מה המטרה? תפשוט את כל הלמה שלכם, תסדרו את זה בדרגה. תבדקו כמה כסף אתם צריכים להרוויח בחודש כדי שתוכלו להגשים ולעזור ללמה שלכם. ופשוט תסדרו את זה בדרגה אחת, תפקסו את כל האנרגיה שלכם לזה. שומעים פה? ממש עכשיו לרשום? כן, לרשום, לרשום. מה? עומר, אני אגיע לזה. תרשמי רק את הדרגה הזאת. עומר, אני אגיע לזה. הרם דרגה? כן. אחרי זה אפשר... אני רוצה לסדר את רגעי סדן. אגב, כל מה שאני מראה לכם זה של... זה הבסיס של זה שעומד מורי. קצת שיפצרתי עם סבאז והכנסתי קצת... קריסטוס. כן. עליתי ל... החלאה של כמה לידרים. בן קרעיים. מה, זה מהאדוונטג', לא? זה מהבליץ מהאדוונטג'. כן, יש את הבליץ הזה באדוונטג'. אבל זה, מה שהיה בסלוניקי זה יותר, הרבה יותר... נו, זה כמעט כמו אמר. שמעתי את הדרכה. לא מהמטרה. וואו, זה הדליק אותי, אני רואה שכרה סיים את הדרכה. תקשיבי, הוא פשוט מהאיפה, ולא... מה, מהסלוניקי או מי? וואו, מסלוניקי. וואו, וואו. וזה לא מאדוונטג', זה מטר וחצי מכאן. כאן. אין פאוס. כזה גבוה גם. קלטתי את זה כל השישה, לא רואה פעם, זה בטלים גבוהים. כמה אנשים שונה? כאילו, אתה רואה מה, כסף גבוה, זה גבוה גם. מה אין שם גבוהים? זה לא עוד, זה ממש ממש חשוב. זה כן, הכל היה עד עכשיו חשוב, אבל עכשיו זה ממש ממש חשוב. ואני רוצה באמת שתיכנסו לזה ותענו בצורה... בהכי כן שלכם, אוקיי? תסתכלו, קודם כל תסתכלו על זה שתהיו רגע מפוקסים על המטרות שלכם, ושם אנחנו מכוונים, ושם אנחנו הולכים, ותענו על השאלה הזאת. רגע, סליחה, לפני זה. איך ארגיש אם לא אצליח? איך תרגישו אם לא תגיעו למטרה שלכם? תשמעו את כל התחושות, כל מה שעולה לכם בראש. השאלה הבאה, איך נרגיש אם כן נצליח? דמיינו עכשיו, דמיינו שצועקים את השם שלכם על הבמה. יא בביי! וצועקים את ה... אומייגאד! וכל הקהל מריע לכם, וצועק את השם שלכם. ולא רק תקשיבו, אבל תקשיבו את ההרגשה. תכנסו פנימה ללב ותחפשו את ההרגשה בפנים. כן, תחושה. ממש, מה תרגישו, איזה ריח תרגישו, איזה טילים תשמעו, תבינו את זה, את הכל. לא, איזה הרבה נדבר על התת מודע שלנו. תת מודע שלנו, יש את המודע ויש את התת מודע, אוקיי? אנחנו לא מודעים לתת מודע שלנו, מן הסתם. והתת מודע שלנו, הוא לא יודע מה ריאלי ומה לא ריאלי, אוקיי? אנחנו יכולים לבחור מה להגיד לו, מה לגרום לו, כאילו, לאמן שהוא ריאלי, אבל הוא לא יודע להבדיל בין ריאלי לבין לא ריאלי. בדיוק דיברתי על זה עם שמרית, ואמרתי, אנחנו כולנו על הדין, והתת מודע זה הג'יני. אנחנו צריכים לבקש ממנו את הדברים, מה אנחנו רוצים בחיים. והדברים האלה זה הצרות. מה זה הצרות? עכשיו תרשמו לעצמכם כמה משפטים, משפטים שמחזקים אתכם, אוקיי? אפשר להשתמש, נגיד, תיקחו נגיד את החולשות שלכם ופשוט תכתבו, אם נגיד, סתם דוגמה, אוקיי? נניח אני לא טובה בהזמנות, נניח, אני ממש גרועה בהזמנות, אז ההצהרה שלי תהיה, אני הכי טובה בלהזמין. אני הכי טובה, אני יודעת לעשות הזמנות בצורה טובה, אוקיי? אז תכתבו פשוט משפטים שמחזקים אתכם. בזמן עובד. להצלחה הזאת. אוקיי, מגיע לי את ההצלחה. אז יש הרבה אנשים שלא מרגישים שמגיע להם הצלחה. מגיע לי להצליח. אני מספיק טובה. אני מנהיגה, אני עוצמתית. אוקיי? כל דבר שעולה לכם לראש שמתחבר אליכם. המודע שלנו עובד הכי חזק. ממש ממש מוקדם על הבוקר, כדי איך שפותחים את העיניים. וממש מאוחר בלילה, איך שאנחנו כבר לקראת ולהירדם. זה פעמיים ביום שהתת מודע עובד הכי חזק.
הכי מוקדם בבוקר שאנחנו מתעוררים, ואנחנו מחר בלילה, לפני שאנחנו נרדמים. כן, זה השלב הזה. אוקיי? אני אישית, סיפרתי את הסיפור של קפרין, לפני שסגרתי את הסניור דירקטור, והקרה לי את כל האלבום הזה. אתה תסתכל עליי. אני עשיתי את ההצהרות האלה כל יום, כל היום. לא עשיתי פעמיים ביום, עשיתי פשוט חמש, שש פעמים ביום את ההצהרות האלה. כל הזמן הקראתי לעצמי את ההצהרות האלה, הקלטתי את עצמי והקשבתי לזה, והייתי שומעת, הייתי קם בבוקר עם... ברח לי המילה. יש לי כאילו כל מיני משפטים כאלה, מוטיבציה ביוטיוב, אפירמיישן, כן, הצהרות, אפירמיישן. ביוטיוב הייתי הולכת עם זה לישון, והייתי קמה עם זה בבוקר, והייתי שומעת את זה באוטובוס. בואי, כל הדברים מספרים אותו סיפור כמו שאת אומרת. מה זה? לכולם היה את כל הכרטיסים האלה ואת ההצהרות האלה, זאת אומרת, היית מספיק על זה? כי התת מודע זה הבסיס. אם התת מודע שלך, אם התת מודע שלך מאמין שאתה יכול להצליח, להגיע לדירקטור, למרקטינג, whatever, לא משנה מה, אתה תצליח, כי הוא לא יודע מה ריאלי ומה לא ריאלי. ואתה פועל לפי את התמודה. אין, אין אופציה אחרת. אני רואה להגיד שעשיתי ניסיון, עשיתי ניסיון החודש, ושמעתי הצהרות גם כאילו בנושאים של כסף וכאלה, וגם הצהרות בריאות, כי אני ממש הייתי ממש רגישה למחלות, בקטע של כל אירוע חברה, אני חוזרת צרודה, ואם אני צרודה, אז ישר אחרי זה אני חולה, אני צריכה אנטיביוטיקה, ואני צריכה משף. ודברים כאלה, וחזרתי גם צרודה מהאירוע הזה, ואמא שלי משגעת אותי, תעשי משף, תעשי זה, ואני משתעלת. אומרת לה, אמא, אני לא חולה, אמא, אין לי אסתמה, אמא, אין לי כלום. אני שומעת קול כזה בהצהרות. כל הזמן אני שומעת, גם כשאני באוטובוס, שאומר, אני בריאה, אני בריאה, אני חזקה, דברים כאלה, פשוט אין לי כלום. זה הזוי, אין לי אסתמה. אם אני מקליט את עצמי, אני שומע אותה פשוט... התנגנת לי בריפיט, זה גם... זה מפחיד. כי בהתחלה זה הרגיש לכם... סצלות. זה מה שעשיתי. זה מה שעשיתי. האמת. אם אפשר להקליט ולהקשיב. אני חושבת... אני שם את זה בטוח, תצאו לפלאפון שלי. אני אקריא. לא, באמת. אני פה, אני פה, אני פה, אני פה, אני פה, אני פה, אני פה. הייתי כל כך צמאה להצליח. די, יש לנו שעתיים לתקתק את זה. טוב, טוב. אני כל כך הייתי נורא שאתה הצליח שפשוט עשיתי את זה. כל זמן שאני... כל הזמן. באוטובוס, בהפסקות, כל הזמן הייתי מאוד מאוד טריקית של זה. כן, יש פה סיפור הצלחה היום. זה הצלחה קטנה, אבל זה מוכיח לך שזה נכון. תשמעו, אני לפני שנה וחצי, אם מישהו היה אמר לי, תודה, אתה כמה עיקר, זה שלדבר לעצמי, זה צמחת עכשיו, אני אומרת לעצמכם, ברצינות כאילו, לדבר לעצמי עכשיו, באמת. אבל אחרי הג'רני קיבלנו כלים שם, אני לא בדיוק אדבר על הכלים. ואחד מהדברים שהפריעו לי, שבתור מישהו שרוצה לזמר, זה שאני כל הזמן אהיה צרודה. אם תשימו לב, ביום יום אני תמיד צרודה, בהופעות שלי אף פעם לא. ולמה? כי אחד מהדברים שאני אומרת לעצמי בכל בוקר, הקול שלי תמיד במצב מצוין, ובמקסימום יכולת להופיע בכל זמן שאני צריכה. ולא משנה, ובאמת, לפני, אחרי האירוע פגשתי את, את שוש, ואנחנו הולכים בדרך, אני כולי בקול אחרי האירוע, ככה זה, כאילו אני צרודה מהשנת שנים, והוא אומר לי, מה, כתבת שיר אירוע אדבנצ'ר? אז אמרתי לו, כן, תשאירי לי, נשבעת לכם, שאלתי לו, כמו זמיר, עם אפס קול. למה? בגלל שכל בוקר, כשאני קמה בבוקר וכל הלאה, אני אומרת לעצמי, הקול שלי במקסימום יכולת ומוכן לשיר מתי שתרצו. וזה עובד. אני לא יודעת איך, תודה, אין לי מושג, זה עובד. נעשו את זה. כן, זה כמו שואלים אותי, מה, אבל איך זה עובד? וואלה, לא יודעת, אני לוחץ על המתק, נורא נדלקת, איך זה עובד, איך זה עובד, מה קורה שם? למה? אז זה משהו שנגיד, באמת עשינו עליו פוקוס כל יום, כל יום, כל יום, באנרגיה. כי שוב, האתגר הזה הוא לא קל. עשיתי אותו כמה פעמים, אני אקרא אתכם, בחיים לא סיימת אותו עד הסוף. באמת, כי האמת שבחיים לא עשיתי אותו עם קבוצה כזו, ועומת אני מדבר על התמיכה שלנו ביחד. תמיד רצתי לבד או עם עוד מישהו, זה מאוד קשה לעשות את זה. אבל מה שאני מצא גם בהצהרות, להכניס לכם משפטים של אנרגיה, כאילו משפטים שימלאו אתכם באנרגיה. אני אנרגטית, יש לי כוח, אני יכולה להמשיך לרוץ, כאילו, דברים שיגרמו לכם לקום ולהמשיך לרוץ, כי יש שלב שיהיה לכם קשה. שאתם תרצו להרים ידיים, ואומרת אני אגיד את זה, איך אנחנו נעבוד כצבע, אבל גם, זה גם משפטים שתוסיפו לכם, תחזקו את זה יותר. בואו נרוץ. אז בואו נדבר על ה... איפה אני? אופה. טוב. כן, שירותים.
טוב, אז 90 יום, זה לא הרבה זמן, זה כולה 3 חודשים. אז אני, כל פעם שאני עושה 90 יום, אני מוחקת את כל המשחקים בפלאפון שלי. כל דבר שיפריע לי, באמת, אני פשוט מורידה אותו מהחיים שלי. בלי טלוויזיה, בלי משחקים. פייסבוק, עומת אני אגע בזה לפייסבוק, זה משהו שהוא כלי שהוא מאוד מאוד טוב לעסק שלנו, אבל הוא גם מאוד אוכל לנו את הזמן, מצד שני. אז פשוט אנחנו ננהל את הזמן שלנו בצורה כזאת, שאנחנו ניתן לעצמנו. בואו נדבר חלק, בבקשה. אז אנחנו ניתן לנו זמן ביום, שכן נוכל לעבוד עם פייסבוק, שהוא לטובת העסק שלנו, לטובת המטרות שלנו, ולא משהו שאוכל לנו את הזמן. כרטיסי מטרות בכל מקום. שמעתם את זה בטח מכל מיני לידרים, כולם עושים את זה. קחו את המטרה שלכם ופשוט שימו אותה בכל מקום שיש לכם אופציה, כאילו מול העיניים. אם זה בחדר, ואם זה בפלאפון, ובכל מקום שהוא. אוקיי? אני, היה לי תקופה שהיה לי... זה כזה מתחיל. אני בשביל היינו עובדות המון ביחד, אז כשאני הייתי בדאון, היא הייתה מרימה אותי. כשהיא הייתה בדאון, הייתי מרימה אותה. זה היה כזה, תמיד היינו מאוזנות. כדי שלא ניפול, שלא ניפול לגמרי. כן, אני דומה. ויום אחד אמרתי, את שמי, הכי קשה לי בעולם לקום בוקר. אתם מכירים את זה שאתם, לא יודעת אם מי כאן מזדהה איתי, אבל... אני כל הזמן אומר לעצמי, אני לא בנאדם שבוקר, אני לא בנאדם שבוקר, אני לא בנאדם שבוקר, ובאמת אני לא בנאדם שבוקר, איזה קטע. אני רושם את זה. אז היה לי ממש קשה לקום בבוקר, אז אמרתי, תקשיבי, יש לי רעיון גאוני. תקליטי את עצמך, כאילו היא מקליטה את עצמה, אומרת לי דברים, וזה היה השעון מעורר שלי. זה היה נשמע משהו, אני לא זוכרת בדיוק איך זה עובד, זה היה כזה שירן, בוקר טוב, את על הבמה, את מצליחה, את זה, אה לא טוב, לכי לי, תמשיכי לישון, יאללה, משהו כזה, בוא לישון. אז אפשר להשתמש גם בשעון מעורר, אפשר לעשות הרבה הרבה דברים, תהיו יצירתיים, זה מה שאני אומרת יצירתיים. כרטיסי מטרות, פשוט לקחת תקים, מודפים, ופשוט לצלוט בכל מקום שאתם מגיעים אליו. לשים את השרשרת שאתם רוצים, שיהיה אתכם תמונה איך שאתם פותחים את הפלאפון. מי נגיד הפלאפון, איך שפותחים אותו, כתוב IMD שירן פרחי, ישר, זה דבר שחושב. נא להתקשר. אוקיי? כל דבר שפשוט תראו את המטרות כל הזמן מול עיניים שלכם, פיזית. רשימה של 300 או יותר, מי כאן יש לו רשימה של 300 או יותר? אנשים לא חשופים כבר? מעולה. עשיתי סרטון איך להדפיס את הרשימה של הפייסבוק, לא מתנה לכם, כאילו, בסרטון תעשו את זה בבית, אבל לא מתנה לכם איך אני משתמשת עם זה, מפקס אותי בטירוף, באמת שזה הכי פשוט בעולם לעבוד עם זה, ולכולנו יש רשימה של 300 או יותר, אוקיי? זה באמת, זה הזמן שאני חושב הימים האלה לפני הבליץ, לשבת, ועבודה קצת משרדית, שעממת, אני כחולה, קשה לי עם זה. אבל זה אין לעשות, זה חובה, זה הבסיס שלנו. אוקיי? 3-5 חשיפות מינימום ביום. מינימום. שלוש מינימום או חמש מינימום? 3-5 מינימום. אל תלך על 3. אני ברור, אה, 3. מה? אז אין? טוב, תוכנית העבודה של הבליץ, 100% אמונה בתוצאות, גישת המיטו, גם אני, אוקיי? תאמינו, אם אתם לא תאמינו שזה אפשרי לכם, לא משנה כמה תרוצו, זה פשוט גז הניוטרל. האמונה שלכם זה הדבר שהכי חשוב שיהיה פה, זה הבסיס של הבסיס של הבסיס. מה יכול לבנות לכם את האמונה? ההצהרות, אוקיי? אני מאמינה שאני דירקטור. אוקיי, אנחנו יכולים לכתוב את זה, תשתמשו בהצהרות האלה. אתם יכולים לבקש מהג'יני כל מה שאתם רוצים. את כל המשאלות שיש לכם בעולם. אם יש לכם בעיה באמונה, בביטחון העצמי או באמונה שלכם להצליח בעסק הזה, תכתבו את זה בהצהרות. אוקיי? זה הבסיס. מחשבות, לחשוב כל הזמן מחשבות שבונות אותנו. כל מחשבה שלילית שקופצת לכם מראש במהלך ה-90 יום, פשוט למחוק אותה. אנחנו נעבוד הרבה ביחד, תשתמשו באנשים שלנו. קפצה לכם איזו מחשבה שלי, תקשרו לאחד מחברי הצוות ותגידו, שמע, עלה לי עכשיו לראש ככה וככה, אני מאמינה שהוא ימצא דרך לתקן את זה.
כל מחשבה שלילית שיש לכם, תחליפו אותה בחיובי. אוקיי? סתם דוגמה, קופץ לי לראש, יואו, אין לי מספיק אנשים, מה הדבר שאני אחשוב? יש לי מלא אנשים! יש לי מלא אנשים לחשוב. אוקיי? זה ממש פשוט, לא צריך ללמוד בזה בבית ספר. אבל כן. אבל כל מחשבה שלילית שיש לכם, אפילו אם אתם ממש תיאום, כי זה כבר רמה ממש גבוהה, אם יש לך מחשבה שלילית ואתם יכולים לכתוב אותה, זה בכלל יהיה מצוין. תכתבו אותם, ואז זה אוטומטית ימחק לכם מהראש, אתם לא תחשבו, לא תגיעו לזה בכלל. לא, אתם שמתם מחשבה שלילית? כן, אם קופץ, זה רמה, זה מיומנות מטורפת, כן? אם קופץ לך מחשבה שלילית, באותו רגע לכתוב אותה. כי את יותר מודעת אליה עכשיו. אז את יכולה למחוק אותה, והיא לא תבוא לך עוד פעם. אם היא תבוא לך, אז אתה תחסיר לה. מה החשיבות של לדבר עם המשפחה? מה זה? כן, אני גם נתקעתי על זה. מי הם בנווה חלומות? בדיוק. לדבר עם המשפחה, לדבר עם האנשים שנמצאים, שאתם גרים איתם בבית. תקשיבו, בשלושה חודשים הקרובים אני לא אהיה זמינה, אני ארבה מחוץ לבית. אני לקחתי על עצמי עכשיו את העסק הזה בשיא הרצינות. אם אני לא אהיה זמינה, תבינו אותי, פשוט לדבר עליהם, לקבוע שיחה כמו צריך, ולהגיד בדיוק מה אתם הולכים לעשות ולמה אתם הולכים לעשות, שתפו את האנשים, וכדי שתהיה לכם פשוט יותר תמיכה, כאילו, לא בהכרח תמיכה של יופי, יאללה, תצליח, כי לא תמיד יהיה את התמיכה הזאת, אבל פשוט אנשים ידעו מה אתם עושים, מה הכוונה שלכם, ולמה אתם מחוץ לבית, ולמה אתם כל כך עסוקים, אוקיי? לנקות את הלוז, מי שאין לו עבודה, למרות שאני לא ממליץ, אנחנו עדיין לא כולנו בשלב של לא להיות עם עבודה, כולנו צריכים להיות שכירים עם עבודה, מה לעשות. אבל אם אתם יכולים לעשות את ה-90 יום במשרה מלאה, זה אומר 16 שעות לעשות World Ventures. כן, 16 שעות, שזה כבר לא 5 חשיפות ביום, זה המון, זה להגיע ל-10-11. מי שהוא שכיר, אז 8 שעות בעבודה, 8 שעות World Ventures. 8 שעות שינה, ועוד פעם, יום אחרי, אותו דבר. אוקיי? 8 שעות, 8 שעות. 8 שעות זה רק חשיפות או של... אני כבר אגע בזה, אבל הרוב זה חשיפות. אבל אם חשיפה לוקחת חצי שעה, אז ב-8 שעות אני לא עושה 5 חשיפות, אני עושה... 15. מה? חוק המספרים, תעשה כמה שיותר. כן, אבל יש גם הזמנות שאתה מכניס באמצע, ויש גם חשיפות מצבע, ויש גם סגירה לדברים, יש עוד דברים. כל הדברים שמקדמים בונים אותנו, אבל הפוקוס הוא חשיפות עצמה. אנרגיה. אנרגיה, אנרגיה, אנרגיה. חבר'ה, תקשיבו, באמת שזה אתגר מאוד קשה, אוקיי? ואנחנו צריכים לדעת מאיפה לשאוב אנרגיה. אני לא יודעת מה מניע אתכם, אני לא יודעת מה עושה לכם את זה. אנחנו תוך כדי, במהלך ה-90 יום, כמובן, 10 דפים של ספר טוב, אוקיי? תכינו לכם כבר מראש 3-4 ספרים, שלא תצטרכו אחרי זה, טוב, מה אני אקרא אחר כך? תכינו לכם 3-4 ספרים, כי זה מה שאתם הולכים לקרוא בשלושה חודשים האלה. אוקיי? אתם מכירים את ה... איך קוראים לזה? ברכי השם שזה. ברכי השם שזה. יש גם אודיו. של ה... מי שאין לו ספר יכול להיכנס ליוטיוב, יש אודיובוק, אתה יכול לשמוע את זה. וואלה. אפשר לשמוע ספרים. אם אין לך ממי להשאיל, אני אפשר לשמוע. יש גם ספרים שאין בספריות, אי אפשר לקנות את זה. לא, זה פצצה לי, אני מסליח. כן, כן, זה באנגלית. זה באנגלית בלבד. פאפ דאפ. קיצר, כדי להיות מקצוען במשהו, בכל תחום שהוא, כמה שעות צריך להשקיע? מישהו יודע? 10,000 שעות. כדי להיות מקצוען במשהו? מאסטר. כדי להיות מאסטר, מקצוען, צריך להשקיע 10,000 שעות, אוקיי? עכשיו, אם אנחנו גם ככה הולכים להשקיע שעות בוודנצ'ר, אז למה פשוט לא לעשות את זה בפחות זמן? אז תחשבו שאתם הולכים גם ככה לקרוא בשנה הקרובה, שנתיים הקרובות, 4 ספרים. אם תעשו את זה בשלושה חודשים, וואו, זה מטורף, כי אתם הופכים את אנשים הרבה יותר טובים, מנהיגים הרבה יותר טובים, אז מה שלכם הכל משתפר. אני אמדע אותם ספרים שקראת כבר. זה לא משנה, אתה משתנה, אתה גם תשמע באירועים, אתה משפטים כל הזמן.
אתה שומע את זה בצורה אחרת בגלל. וואי, נכון. אבל יש כל כך הרבה ספרים שאי אפשר, אתה לא יכול לחזור, כאילו... אוקיי? תתייעצו עם אנשים, איזה ספרים, תקשורת אישית, שיווק רשתי, מה אתם צריכים לחזק? מה חסר לכם? אוקיי? לעקוב אחרי המספרים, אני כבר אגע בזה. Say less to more people. פשוט, מבליץ, תגידו כמה שפחות מילים לכמה שיותר אנשים. אוקיי? הסגירות שלכם לא צריכות להיות ארוכות. זה צריך להיות כאילו בפנים ובחוץ, כי וואלה, יש לי עוד 5 פגישות, אין לי זמן. יש לי רשימה של 1,000 אנשים, אין לי זמן. אוקיי? אתם צריכים להיות במצב של אין לי זמן אליך, תגיד לי כן, תגיד לי לא, אני חייב לעוף. אוקיי? ברמה של, אני, זה המצב שאני רוצה להגיע אליו, לשבת עם בן אדם בפגישה, ובינתיים, בזמן שאני איתו בפגישה, עוד פגישה אחת נכנסת, ופשוט תקתק, אתה רואה את הבן אדם הוא? אני עכשיו הולכת גם כן להראות את זה. אז בוא תשאר כאן, כנס לאתר תמיכה, תחקור את זה בינתיים, אני רצה רגע לבן אדם הוא. אוקיי, זה המטרה, זה לשם אני רוצה, אני אישית רוצה להגיע אליו. כי אני רוצה להראות אנשים שאני מתקדמת, אתה רוצה לבוא איתי, אתה מוזמן. כאילו, אם אתם לא תעשו, לא תקבעו פגישות ברמה של כאילו כל חצי שעה או אפילו פחות, אנשים יבינו שאתם צריכים אותם. ולא, הם צריכים אותנו. כן, אנחנו לא צריכים אותם, הם צריכים אותם. מה, אני שבת... מה שאמרת עכשיו? אני לא זוכרת. לא, מה שאמרת עכשיו, שכאילו אמרת להגיד את הפגישים ויותר אנשים, פשוט לזרז את הפגישות, כאילו, לא למשוך את זה יותר מדי. אם את יושבת עם בן אדם עכשיו בפגישה, והוא הפגישה היחידה שיש לך בכל היום, אז אוטומטית אנחנו משקיעים יותר זמן על הבן אדם, ועונים לו יותר שאלות, זה מתחיל לדבר על החיים, וזה מתחיל להיגרר, מתחיל להיגרר. אבל אם יש לך 5 פגישות בזמן של שעתיים, אז את מראה לו שוואלה, אני רצה כאילו, כן, לא, מה קורה? אתה רוצה להמשיך לחקור את זה? שב תחקור. כנס לגוגל, תעשה מה שאתה רוצה. אני רגע ממשיכה כאן קדימה. מקצועיות, רצינות, מראה הרבה דברים. גם זה ידוע שאנשים מצליחים זה אנשים ממהרים. אוקיי? ככה זה. אנחנו רוצים את אנשי עסקים, ושם זה הולך. פייסבוק, זה הרשימה שלי. אוקיי? ככה זה נראה. זה הוצאתי מהפייסבוק, יש סרטון באיבנט. אוקיי? יש סרטון באיבנט שהסברתי. הפסתי אותו למעלה. הפסתי איך אני איזה. עכשיו, אני תמיד חשבתי ש... וואי, כאילו, תמיד חשבתי לעצמי שחשפתי מלא אנשים. באמת חשפתי מלא אנשים, אבל כאילו, זה נראה לי הרבה יותר ממה שחשבתי. ואז הגיעה הרשימה הזאת. תראו, כל האנשים שאין עליהם מרקר, הם לא נחשפו. אני כזה, וואו, זה רק הדף הראשון. כמה עבודה יש לי, אוקיי? אז יש לנו מלא עבודה. ועם הרשימה הזאת, היה לי כל כך קל לעבוד, כי זה פשוט מול העיניים. מול העיניים שלי שאנשים לא נחשפו. ואני עוברת אחד, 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 אחד. רגע, מי זה בן אדם הזה? רגע, בוא ניכנס לפייסבוק, בוא נראה על מה דיברנו פעם אחרונה, דיברנו, אוקיי? מי זה? מתחילה קצת לקשקש. אני אתן לכם טיפ, אם אתם נכנסים לפייסבוק של אנשים, ואתם מספיק שאתם מגיבים לו, או עושים לו לייק, הוא יתחיל לראות עכשיו את הפוסטים שלכם. יש הרבה אנשים בפייסבוק שאלף כל אתם לא יודעים על קיומם. נכון. אוקיי? ודבר שני, הם לא רואים את מה שאתם מפרסמים, וזה חבל, כי יש הרבה חומר שרץ בפייסבוק שיכול מאוד מאוד לעשות לנו טוב. אוקיי? אז להיכנס לבן אדם, להגיב לו קצת, לתת לו מחמאות, לעשות לו לייקים, לשלוח הודעה, להתחיל אותי מספרי טלפון, זה שוב, זה עבודה, אבל זה מה שאנחנו צריכים לעשות. ועם הרשימה הזאת, אני יודעת בוודאות שרק עם הרשימה הזאת, כולנו כאן יכולים להגיע לפחות שתי דרגות, כאילו, קדימה, פחות שתי דרגות קדימה, זה באמת מטורף. מה הקטגוריה שאת מחלקת? ABC. לא, לא משנה.
אני עושה לבדילה. ABC, יש לי, חשוב לציין שיש את הרשימה שלי. יש את הרשימה שלי, כאילו, הרשימה הרגילה שלי, וכשאני חושפת מישהו שלא נמצא אצלי ברשימה, אני מוסיפה אותו, כאילו, אני תמיד מחזירה לרשימה הרגילה שלי. זה רשימה זמנית, רק לבליץ הזה. אוקיי, פשוט לפקס את עצמי. אני פספסת משהו, מה זה לכל בכלל מספרים? כן, אמרתי שאני גם לא. אוקיי? פגישות. מה זה אומר פגישות? זה אומר ש... בוא נשאל אותך שאלה כזאת. למי יש כאן אנשים ברשימה ש... בוא נגיד והם נחשפו בעבר, אוקיי? נחשפו בעבר, אבל אם עכשיו הייתם סתם יושבים איתם על קפה, זה היה מקדם אותם עוד צעד אתגר. רק בקפה. מעולה. מה? לא הבנתי. האם יש לך אנשים ברשימה, אוקיי, שנחשפו מתישהו, לא משנה מתי, ואם את רק יושבת איתם לקפה, כחברים, זה יקדם אותם עוד טיפה לרשם לעוד אנשים. יש לך אנשים כאלה? אני לא חושב. כי מי שהחליט מראש שזה לא בא לו, אז לא משנה כמה אני אשב איתו. זה לא בהכרח. לא, סתם לקפה, חברים. עכשיו, אני אגיד לך למה אני מתכוונת. אני אגיד לך למה אני מתכוונת. העניין הוא, זה פשוט לייצר פגישות. איזה פגישות? כל פגישה שהיא. פגישה. פגישה עם חברים, לשבת לקפה. יש כאלה שכן, אנחנו נקבע איתם פגישה עסקית מלכתחילה, ונגיד להם, שמע, אני רוצה לראות לך משהו מטורף. ויש כאלה שאנחנו נשב איתם, כי הרבה זמן לא נפגשנו איתם, אנחנו רוצים לשבת איתם. עכשיו, כן, לא, זה אפילו לא פגישת חירומות, אני אגיד לך מה קורה שפגישה. כן, זה העיקר לראות אנשים כמה שיותר מהר, כל הזמן להיות עם אנשים. עכשיו, אני אגיד לכם מה קורה בפגישות האלה, זה כזה מגניב. נניח, ואתם מראש החלטתם, לא מדברים על וורד מנצ'פס. הם נשארו לבד. לא מדברים על וורד מנצ'פס, בכלל. עכשיו, כולנו כאן מורעלי וורד מנצ'פס, סבבה? אבל הם ישאלו אותך, מה את עושה? בדיוק. השאלה הזאת תקפוץ. עכשיו, ברגע שהשאלה הזאת תקפוץ, זה קודם כל יבוא ממנו, אתם לא פתחתם בנושא. אתם כבר ניקים. אוקיי, זה מגיע ממנו. והיה כזה, וואי, מטורף, חופשות, אוקיי, דברו, כל אחד, אתם מדברים עם חברים שלכם, בשפה שלכם, אני אגיד לכם איך לדבר, אבל זה יקדם אותו עוד טיפה לסגרה, כי עכשיו הוא יראה את וורד מנצ'פס באור טיפה שונה, כי הוא התעניין, הוא שאל אותי, רגע, מה קורה עם הדבר הזה שלך? אני רואה שאת כל הזמן מטיילת, זה, זה, זה. רגע, אבל אלו חסר את זה? לא. אם הוא יבקש. אם הוא שאלתי מה אני עושה? אם הוא, יכול להיות, היו לי מקרים כאלה שאנשים, נגיד, דיברו על החברה, ואז אני כזה, רגע, אתה זוכר בכלל מה ראית? ואז אני פשוט כאילו מכניסה לו מילים לפה. אז אתה לא זוכר מה ראית, אתה רוצה לראות את זה שוב? אוקיי? אם זה בנם שנחשף לפני אצלי, יש אנשים שנחשפו לפני 5 שנים, הם לא זוכרים בכלל מה הם ראו, וגם הם זוכרים, זה בכלל לא רלוונטי, כי החברה עשתה שינויים מפחים. זה וואה, אתה לא מבין מה קרה מאז, וכאילו מתחיל לספר על החידושים. זה מתקדם או לא? כמובן אבל בטעם טוב, כן? תמיד תשאירו את הטעם הטוב. כאילו, תבינו את מהות הפגישה, הפגישה היא פגישה. חברי, לא בהכרח פגישה עסקית. אבל, יכול להיות שמהפגישה החברית הזאת, הוא יגיד לכם, בואנה, יש לי איזה מישהו שנראה לי מה זה תפור על מה שאת עושה, קחי את המספר שלו. זה יכול לקרות. זה יכול לקרות. אם אתם תדרשו את זה ממנו, הוא גם יביא לכם. כי היה לו כיף בפגישה החברית הזאת. אוקיי? זה גם טיפ, כאילו, לא כאילו ממני, אני השתמשתי בזה, אבל אנשים הרבה יותר גדולים ממני, שבאמת עזר. את שואלת, כאילו, אם אתה רוצה לראות שוב, זה קורה במהלך הפגישה הזאת? זה תלוי באופי של הפגישה ותלוי בבענה. אני מסתכלת על השפת גוף, אני מסתכלת על, כאילו, בודק את השאלות שלו. אני, המטרה שלי לא לדבר על וורד. שוב, תלוי עם איזה אנשים, כן? זה אנשים שנחשפו בעבר, ופשוט רוצה להיפגש איתם עוד פעם. אוקיי, אבל... הם בדוק יעלו את הנושא הזה עוד פעם, פשוט צריך לכוון את זה נכון, כאילו, לכיוון שלנו. אוקיי? זה מיומנות, הצבעים וכל מה שאנחנו לומדים כאן. תקשורת. ברשימה 300 עושים רק אנשים שיש לי מספרי טלפון שלהם? כולם, כל מי שנושם, כולם, אין, אחד אחד, לא לוותר אחד. אין, איפה, הנה אבינה, סיפור מקודם את הסיפור שלו. אני אומר לרשימה 300, הוא שמע? לא רשימה כללית, לרשימה 300. כולם, רשימה זה רשימה, כולם. שירן, בואי נקרא לזה רשימת ספרטה. רשימת מה? ספרטה. לא ספרטה. לא שנה. כבר אין פה הבינו. טוב, את זה אתם תאהבו. נניח, יש לנו 20% הצלחה. עכשיו, כדי להיות IMD, בממוצע, כן, יש מינוס ויש פלוס לכל דבר, ממוצע,
ל-IMD ממוצע יש 55 אישים פעילים. אוקיי? בממוצע. אז אני עכשיו, המטרה שלנו זה להגיע ל-55 אישים, ויש לנו 20% הצלחה. 2 מתוך 10. זה אומר שאנחנו צריכים לעשות הפעם 75 חשיפות. עכשיו, הכי כנה שלכם. בשנה הקרובה אתם מתכוונים לחשוף 275 איש? אז למה לא לעשות את זה בשלושה חודשים? נעשה את זה, מה זה? אנחנו נעשה בשלושה חודשים גם 1,000. בשיווק רשתי יש חוק. אם אתם רושמים, אם אתם תרשמו 20 אנשים כל חודש בינם אחד, במשך 20 חודשים, או אם תרשמו 20 אנשים בתוך שלושה חודשים, מן הסתם, שלושה חודשים זה יהיה הרבה יותר אפקטיבי, השיפול יהיה הרבה יותר מהיר, המומנטום יהיה הרבה יותר מהיר. הכל הרבה יותר מהיר. לא, זה לא עכשיו. זה בכללי ל-IMD בשנה, לא? לא, לא. זה לשלושה חודשים. לא יודע על זה. מה זה ל-IMD? לא עכשיו. למד עין זה לא עכשיו. לא. מישהו אומר לך לא? לא. זה לא. זה לא. זה לא של תימנים. אוקיי? אז אם אנחנו מכוונים, נגיד, ל-55... עכשיו, בואו שאתכם שאלה רגע. נניח, ולא הגעתם ל-55 אישיים, ורשמתם 20 אישיים, זה נורא? לא. אוקיי, אז המטרה ל-55 אישיים, זה אומר, אם נניח יש לנו 20% הצלחה, אנחנו רוצים לעשות 275 חשיפות. 475 חשיפות, לא? זה אומר 220 לא. לא. עכשיו, כולם יכולים, זה אני מת מוריס, כולם יכולים לרשום 55 אישיים ב-90 יום. הסיבה שרוב האנשים לא עושים את זה, זה לא בגלל שקשה להם לחסוך ב-75, בגלל שהם מפחדים מה-220. נכון. אתם בולטים לי בשלושה חודשים האלה, אתם הולכים לקבל 220 למדעים. עכשיו, מת מוריס עושה את ההדרכה הזאת כל הזמן, בהרבה מקומות. כן. והוא תמיד מספר על איזה מישהי ששלחה לו הודעה, ואמרה לו, תקשיב, הסיסטם שלך לא עובד. אני חשפתי 8 וכל השמונה הצטרפו, אני רוצה לעשות 220 לא, איזה מעצבן זה. כאילו, היא כל כך מפוקסת על ה-220 לא, שהיא פשוט מקבלת מלא כן, כי היא מחפשת את הלא. אז תהייתי כן, שיט. תשמעו אותו ביוטיוב, מדהים. אתה לא רוצה לחשוב על זה רגע? הוא אומר משהו מאוד פשוט. הוא אומר שרוב האנשים מתייחסים להצלחה, כאילו הם במרכז, הכישלון בצד ימין, בצד שמאל שלכם, וההצלחה בצד שמאל. וכל מה שהם עושים בכל החיים שלהם זה לנסות להימנע מכישלון ולהצליח. רק מה שאנשים לא יודעים, שזה עובד ככה, שאנחנו עומדים כאן, הכישלון כאן וההצלחה שם. כדי להצליח אנחנו חייבים לעבור בכישלון, אנחנו חייבים לעבור את כל האכזבות האלה בדרך. חייבים. אז אם אנחנו יודעים שאנחנו חייבים לעשות את זה, אז בואו נקבל כמה שיותר מהר, 220 לא. בואו ניקשל. בואו ניקשל, נחגוג את זה. רוב האנשים, מה זה רוב? אנחנו כולנו כאן. כן, את חייבים. גם מה שמקדם אותך, כמו שאת מרגישה. עכשיו, כשנפסיק לפחד מה לא, הכן יגיע. אוקיי, ככה זה עובד. ואנחנו מכיוונו כבני אדם, אנחנו לא מודעים בכלל לפוטנציאל שיש לנו. אנחנו בכלל לא מודעים מה אנחנו מסוגלים לעשות בעולם הזה. כאילו כולנו, כל אחד מאיתנו כאן יכול לעשות שינוי מאוד מאוד משמעותי בכל מיני תחומים. גם בוורד ונצ'ר זה בכל מיני תחומים אחרים, כי וורד ונצ'ר זה מחובר להכל מבחינתי. ואני אראה לכם סרטון קצר, לפני שנמשיך. מה הברדק? הרבה מכם ראיתם אותו, אבל עכשיו תראו אותו בגלל... אוח, אני אוהבת את הסרטון הזה.
יש פה המון דברים, יש פה, ראיתם את הגונבי חלומות בהתחלה, אתם צחקו עליו, ואז פתאום, וואו, רגע, מה קורה כאן? הוא ממשיך לרוץ, והחוסר ביטחון שלו, ופתאום הוא מגלה את הפוטנציאל שלו, והיה מישהו אחד, מספיק מישהו אחד שהאמין בו, שהוא יכול לעשות את זה, והוא יכול לפרוץ כל הגבולות וזה. זו הסיבה שכן רציתי לשים את הסרטון הזה, כי המישהו האחד הזה, משהו שאף אחד אחר עוד לא עשה בישראל. אוקיי? כל אחד מאיתנו. אם אתם חושבים שאתם קטנים מדי בשביל לעשות, כדי ליצור שינוי, נסו לישון שיש יתוש בחדר. וואי. אתם יכולים ליצור שינוי. כל אחד מאיתנו. אוקיי? וביחד אנחנו עוד יותר כוח. IMD ממוצע מרוויח 50 אלף דולר בחודש. בשנה זה 600 אלף דולר. אוקיי? מה שאומר שעל כל לא שנקבל, נקבל 2,100 דולר. מי רוצה לקבל 2,100 דולר כל לא? וואו! אני אסביר לכם מה הכוונה. אני מבין אשר. שנייה. 275 חשיפות. אם אמרנו ש-55 אנשים אישיים, אוקיי, באופן אישי, בקבוצה, זה IMD. אוקיי? זה אומר שכדי להגיע ל-55 חשיפות, אנחנו צריכים לחשוף 275 אנשים. אם אנחנו לוקחים את ה-50 אלף, את ה... סליחה, את ה-600 אלף דולר בשנה, מחלקים את זה ב-275, זה יוצא 2,100 דולר. על כל בן אדם שחשפנו, כביכול אנחנו מקבלים 2,100 דולר. כי מתוך כל ה-275, 55 הצטרפו, ומתוך זה אנחנו נגיע ל-IMD. הבנת את החישוב? כן. בשנה. כאילו, העבודה מתחשבת גם על הלא. זה אומר שמהיום, אוקיי, מתחילת הבליץ, מהיום אנחנו חוגגים כל לא. כל לא. אנחנו נחגוג בינינו, אף אחד לא ידע את זה. אף אחד לא יבין מה קורה בכלל. סיבות לא. תקשיבי, זה 8,000 שקל. 8,000 שקל, את כל לא שאתם מקבלים, אפילו תגידו לאנשים שאתם מקבלים לא, תגידו להם, וואו, תודה, כאילו, וואו, איזה כבוד שאמרת לי, לא, איזה נדיב. אוקיי? ממש, תתייחסו לזה, כאילו, הכי בכיף. כי אתם יודעים שההצלחה היא שם, והכישלון האכזבה בדרך. אנחנו חייבים לעבור את זה, אוקיי? אז תודו לאנשים שאומרים לכם לא, כי הם חוסכים לכם המון זמן. אוקיי? כשבן אדם אומר לי לא, אני מעריכה את זה הרבה יותר מבן אדם שאומר לי, אני רוצה לחשוב את זה. אוקיי, לעקוב אחרי המספרים. את יכולה רגע, אם את תישארי, שרדים. נשארת? אמא, זה אצלנו בבית, מה? אני כזה, רגע, רגע, שירן. סליחה, את לא צריכה? לא, יש לי מחשב שלה, אבל יש את שלי. לא צריכה לראות. וכשאני רוצה אותה, אז היא לא פנויה. יפה. אני רוצה לבד. צחיקה. לא, מה? תעצימי. צריך, זה לא מצחיק. ראיתי חופשת, כבר הראי לי טיסות. אמא. טוב, לעקוב אחרי המספרים. אומרת, אני אגע בזה ביותר פרטים, אבל זה כל יום, גם אני הולכת להדפיס לי כזה, כל יום. תכתבו לכם אפילו בהתחלה של הדף, שבוע, איזה שבוע זה, שבוע ראשון, שבוע שני. אוקיי? ממש לעקוב. כמה שיחות עשינו, כמה הזמנות עשינו, כמה חשיפות, כמה הרשמות וכמה לא. תחגגו את הלא שלכם. זה המספר, זה מספר מאוד מאוד חשוב וקריטי. אנחנו רוצים להגיע ל-220. תצלם את זה, משה? ברור שאני מצלם את זה. אז יש לנו את זה, התבטאו על ידי? לא, בעצם פנית? עכשיו. מעבר לזה. לפני זה, אוקיי? רגע, שירן. כן, שירן את הדבר. הם פשוט יזרמו עם המומנטום. כאילו, לא תהיה להם ברירה. והחשיפות, אומרת, אני גם מדבר, יש גם סופרת חשיפות ציפיות, חשיפות שעת פיזית באחד מהשמשים שאתה נצרת. זה גם עכשיו, ב-3-5 ביום, גם עכשיו. כאילו זה, מן הסתם המטרה היא הרוב אישי, כי אנחנו רוצים לנו צוותים חדשים, אבל זה גם עכשיו. כאילו, כשאת עושה, יושבת עם אדם מצב שבוע חושפת, חשיפה. כי את פיזית נמצאת שם, יש לך שליטה. זה מישהו נכנס, כשאתה חייבת לצורה בשביל הבעל, אני סתם דבר. הוא הפיע לי חשיפה, הוא רואה את זה
וכשאת רצה מהר, אגב, אתם תשימו למי שיש כבר צוות, כשאתם תרוצו מהר, כל הרדומים יתחילו לרוץ אחריכם. כאילו, יתחילו להתעורר, אין להם אופציה אחרת. וואו, מה קורה שם? מה זה? ליבית. מה שמרק סיפר על הבנטור שלו, שהוא רץ כל כך מהר, שפשוט היה חייב כאילו לא... היה חייב להספיק? בואי, מה, אני מכיר את חופית, אני כל הזמן היה לה מלא זמן אליי, ופתאום היא עכשיו היא כאילו רצה, יש לה מלא פגישות, ואני בשביל לשבת איתה, אני חייב להיות חלק מזה. נסי להשיג את אריאל. כן, כן, ככה זה נראה, ככה זה. אריאל אי אפשר לתפוס אותו, אתה רוצה לתפוס אותו, חייב לעשות בסגות. תמיד, נסי להשיג את דחמה. דחמה, נסי להשיג את דחמה. גם דיברנו. דחמה שתמיד עונה לי, אם הוא עונה לי איזה... זה יוצא בעיות. זה כמו שאיתן שאולי עושה לך חשיפות הזה. אוקיי, המטרה שלנו זה חשיפות, חשיפות, חשיפות. זה... תעשו את כל הפעולות שמקדמות אתכם. הדבר היחידי שיקדם אותנו זה פשוט חשיפות. מצגות, אוקיי? אבל בין כל החשיפות, בין כל המצגות, יש לנו זמן פנוי להשקיע זמן בשיחות טלפון לחברי צוות למה לרשום אותם לאירועים. אוקיי? זה קריטי מאוד, אירועים, זה... אם אתם טובים בלדעת להזמין ולדעת לשום אנשים לאירועים, ניצחתם במשחק. שני המיומנויות האלה, אוקיי? ולא להשקיע הרבה זמן, מקסימום 3 דקות, דקות מהנה, למה אין לכם זמן. אתם רוצים לתקתק את זה. אנשים גם ידבקו באנרגיה הזה, בהתלהבות שלכם. אוקיי? אירועים זה הדבר שהכי קריטי לצוות שלנו. זה שאם תרשמו עכשיו... אלפי אנשים, אבל יש לכם רק 1% רשום לאירוע, לא עושים בזה שום דבר. הם חייבים להגיע כולם לאירועים, אוקיי? יש לנו כל כך הרבה זמן עד הוויו, שזה כאילו, וואו, מתנה משמיים, חיי. כן, יש לנו דבר זמן. וואו, אנחנו יכולים להביא לשם, כאילו, אלפי אנשים מזה. שני ריג'נלים באמצע. זה הולך להיות. אז כאילו, אם עכשיו נמיד פה, אני אמור להגיד, נשאר עם חברת צלת, בואו נמכור את הוויום וזה, עושה לי, כן, וזה, אני רוצה להשתית עכשיו. טוב, בואו נעשה את זה באמת במובן עכשיו, אז אני אעבור אחד אחד, ממש בזריזות. מה שנעשה זה ככה, אני אצטרך מישהו שהוא טיפה ירוק בשביל לעשות לי רשימה של כל האנשים שנמצאים כאן. כן, אנחנו הרבה. מי לוקח זה? אפשר לעשות קבוצה בוואטסאפ. מישהו גם שמכיר את כולם, שיהיה לו גם יותר קל עם השמות. אני אקח. אז יאללה, תכיני בינתיים רשימה. תוך כדי שהם יושבים, יהיה לך יותר קל שהם יושבים, שלא... אני הולכת לפתוח איבנט סגור, שאף אחד מבחוץ לא יוכל לראות. איבנט סגור של כל האנשים שנמצאים כאן. באיבנט הזה מה שהולך להיות זה ככה. קודם כל, כל 10, כל יום בשעה 10 בערב, כל אחד ירשום מה האספקט שלו. מה הוא עשה באותו יום, מה שעשינו? מה הוא עשה באותו יום? עשיתי היום 50 הזמנות, מתוכם 6 חשיפות, אוקיי? פשוט תשתפו, קראתי 10 דפים מספר זה, אוקיי? תכתבו את כל הדברים שמקדמים אותם, כל יום ב-10. המשכתי אחרי השעה 10 להתווסף ליום הבא? מה? המשכתי אחרי השעה 10 להתווסף ליום הבא? אין בעיה, אתה יכול גם לזה, אתה יכול כאילו גם לערוך את זה, בשם התגובות, כאילו הכל בסדר, זה באיבן. לא, לא היה בשבילי כאילו. כן. אני מאפס את המשלי קודם בשעה 10. כן. סגור. כאילו אין, אם אתה תעשה חשיפות כל הלילה, אף אחד לא יצא אותך, הכל בסדר. לא משנה איפה תכניס את זה. אוקיי? כל יום בשעה 10. עכשיו, בכל שבת, זה למדתי מסבס, זה עשיתי, כשחזרתי מסלוניקי, עשיתי זה חודש וחצי, משהו כזה, ממש עזר לי, ממש ממש עזר לי. כל שבת, אוקיי, דתיים מוצ"ש. שישי בצהריים. שישי בצהריים, לא משנה מתי, כל סוף שבוע. אנחנו מתחילים לעבור על ה... איך קוראים לזה? אתם זוכרים? טוב, אתם כולכם פה חדשים. יש למרק הסטה בעבור דמות של הטייס.
רובכם כאן לא מכירים את זה. אטלס, כן? הבנת את ההקשר. אטלס כזה? לא, אטלס. כאילו, הוא מדבר על טייס שיש לו את הגייג'י, איך הוא אומר את זה בעברית? המכוונים. המכוונים. שהוא יודע מה הגובה שלו, מה המהירות, אוקיי? הוא יודע את הכל. הוא יודע... לא, לא, זה היה מזמן, זה היה מזמן. לא משנה, אז אחד מה... כאילו כל מיני מכוונים, הוא אומר פשוט, תעקבו אחרי המספרים שלכם, תדעו באיזה מהירות אתם. מה, איפה אתם, באיזה גובה אתם, מה הרוח, מה מזג אוויר, הכל, אתם צריכים לדעת הכל על העסק שלכם. זה צריך להיות מאוד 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 שקוף, אוקיי? אז כל שבת אנחנו עונים על כל השאלות האלה. ממש, קחו לכם, זה לא הרבה זמן, זה נראה סתם הרבה. קחו לכם איזה 5-10 דקות ולענות על כל השאלות. כמה חשיפות אישיות הייתי, כל השבוע, אוקיי? אל תשכחו שכל יום בעשר אנחנו כותבים את כל, את כל היום שלנו, אז אנחנו יכולים אחרי זה לשבת ולהסתכל על כל השבוע ולחשב את זה. אני אישית, יש לי יומן שנהייתי במיוחד, כל יום אני כותבת כאן את כל הלב שלי, ממש, יומני היקר שלום, אוקיי? כל יום אני יודעת בדיוק מה קורה עם העסק שלי ומה קורה איתי, כי אם אני לא יודע, מי ידע? אני חייב לדעת מה קורה איתי. אם העסק שלכם עכשיו הייתם משקיעים עליו מיליונים, לא הייתם יודעים כל יום, כל רגע מה קורה? זה בדיוק אותו, אותו עיקרון, אוקיי? אז בסוף שבוע, כמה חשיפות אישיות אני הייתי? כמה חשיפות ציפיות הייתי? מה זה ציפיות? זאת אומרת שאני פיזית הייתי בחשיפה עם מישהו, עם חבר צוות, אוקיי? גם טלפונים, גם נחשב. כמה נרשמו בצוות? כמה סייקלים אני עשיתי השבוע? רגע, זה רק דאונליין? או גם לעזור לצוות שיש לי? זה, הרוב זה אישי, אבל כשיבנה לך צוות, אז כן, צריך לעבור אותם. זה גם עכשיו. אבל כרגע נגיד... זה גם עכשיו בשלוש עד חמש מינימום. כי אם את מצרפת עכשיו סאגת סיקס, ואת רצה איתם, את נמצאת איתם פיזית בפגישות, זה גם עכשיו בשלוש עד חמש חשיפות כל יום. כי זה גם, את שולטת את בעסק שלך. את לא לוקחת אחריות. וכשאין לי, אז... אז את רצה הרבה יותר מהר, כדי ליצור לך את זה. יוצרת מומנטום, זה הכי קשה. ליצור מומנטום, ואז לתחזק את המומנטום. כן, בתחילה זה ליצור, זה כבר הרבה הרבה חשיפות אישיות. כמה נרשמו בצוות, כמה סייקלים אני עשיתי, כמה סייקלים הצוות עשה, יש לכם דוח, כל דבר יש דוח. כמה רשומים לריג'ונל, כמה רשומים לביו, זה הדוחות שאני באמת כל יום נכנס להם. זה הדוחות הכי שחוקים אצלי. באמת. כמה פסיבים, אוקיי? הכל אני רואה, הכל. יש דוחות, ממצא אנחנו ניכנס באמת לעבור אחד-אחד ולראות איפה את הדברים האלה. כמה פסיבי, אתם יודעים, מי שלא יודע איפה רואים, מי שסיניורי ולא יודע איפה רואים את הפסיבי, תחקרו. כמה ב-MV, כמה ה-BMV שלי עומד, כמה הרכב שלי עומד. כמה יש לי בצד ימין, כמה יש לי בצד שמאל. מספרים, כמה יש לי. לפעמים זה כואב לכתוב את זה, אבל בסדר. ככה לומדים. והאם יש לי דרגות חדשות השבוע? מישהו סגר את פה, מישהו סגר את סגר את זה, מישהו סגר את סניורית, אוקיי? אל תתבאסו אם התחלת שמרו הרבה, אפס, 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 אוקיי? עשיתי 50 חשיפות אישיות, אפס כסף, אפס, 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 הכל בסדר. כשאנחנו יוצאים לבליץ, אלוהים בוחן אותנו, אוקיי? כשיש לנו מטרה מול העיניים, תמיד אלוהים יגיד, אני רוצה לבדוק, עד כמה היא נחושה. כמה באמת היא רוצה את מה שהיא רשמה. כמה באמת היא רוצה את הדבר הזה, והאם באמת זה מגיע לה, האם באמת, כאילו וואלה, היא שוברת את כל הקירות. עכשיו, אני מאמינה, זאת האמונה האישית שלי, שתמיד אלוהים נותן לנו אתגרים שאנחנו יכולים להתמודד איתם. הוא בחיים לא יתן לנו משהו בחיים, איזשהו אתגר, שאנחנו לא נוכל לעמוד בו. אוקיי? את כל האתגרים אנחנו יכולים לפרוץ. אין דבר כזה שלא. זה לא קיים אצלי דבר הזה. וכשהוא יבחן אתכם, הוא יבחן אתכם, פשוט תוכיחו לו. תראו לו, וואלה, הנה, זה מגיע לי. זה מגיע לי, אז מה? בסדר, אז 50 איש אמרו לי לא. רוב ההרשמות, הרבה מאוד מההרשמות, בכלל הרבה מאוד מההצלחה בבליצים בעיקר, הן קורות בכלל לקראת הסוף. יכול להיות שבהתחלה אתם לא תראו כלום. כלום. זה יראה לכם כאילו שבועיים הראשונים, מה? קורה בתחת כאילו בשביל מה? לא יצא שום דבר מהבליץ הזה. אבל אם תמשיכו עוד קצת, אתם מכירים את התמונה של הבן אדם שחופר, כן. יש יהלומים, כן. בן אדם שחופר חופר מנהרה ליהלומים, ואז הוא מסתובב אחורה והולך, והשני חופר כאילו בשיא ההתלהבות,
רואים כבר שעוד שנייה מגיע ליהלומים, אבל היה ממש קרוב, הוא היה כאילו ככה מהיהלומים. רוב האנשים, זה כתוב גם בחשובי התעשר, ממש בתחילת הספר, הוא אומר, רוב המצליחנים הכי גדולים בעולם אמרו שההצלחה שלהם הגיעה רגע לפני הכישלון הכי גדול שלהם. שנייה אחת. אז כל פעם שיהיה לכם קשה, תגידו, ג'ו, זה כאן, זה כאילו היה, אני מריחה את ההצלחה, זה עוד שנייה קורה, כאילו. תעשו עוד חשיפה ועוד שיחת הזמנה, ותרימו עוד את הטלפון, ותצאו עוד פגישה, ותעשו עוד משהו. מה? לא יודע, משהו שיקדם אתכם. תראו עוד סרטון, תראו עוד הדרכם, תקראו עוד ספר, תעזרו לעוד חבר צוות להירשם לאירוע. תעשו כל דבר שיקדם אתכם, אוקיי? תזכרו את זה, לפני כל כישרון מגיעה הצלחה הכי גדולה. אין אופציה אחרת. יש איזה משפט של אדיסון, הוא גם נמצא לי על המחשב, תומס אדיסון, שהחושה הכי גדולה תכונה בביטור, והסוד להצלחה היא להפיל לעשותה בפעם אחת. כן. וגם ב... מה? ההצלחה מגיעה רגע לפני הכישלון? מה לא? ההצלחה הגדולה מגיעה לשנייה אחרי הכישלון. אחרי הכישלון הכי גדול. לבנות, רק שתבינו. לבנות טויוטה לוקח 12 ימים. לבנות רולס רויס לוקח חצי שנה. מה בא לכם? אין מה לעשות, כדי שיהיה משהו טוב, כדי שיקרה לנו משהו טוב ושונה בחיים שלנו, אנחנו צריכים לעשות משהו שהוא שונה. אנחנו צריכים לקחת יותר זמן, אנחנו צריכים להתאמץ יותר קשה, אוקיי? אין מה לעשות, זה מה שאנחנו צריכים לעשות. חובת ההוכחה. חובת ההוכחה עלינו. עכשיו, תראה את התמונה הזאת? זה מה שאנשים רואים, למעלה, זה הצלחה. מה שלמטה, זה הסיכונים, זה הפוקוס, זה המטרות, זה התמדה, זה הכישלונות, זה הפעולה מסיבית, זה הקרבות שלנו. אנחנו הולכים להקריב המון, המון המון. זה התחביבים שלנו, אנחנו נצטרך לשנות תחביבים. אם זה לקום בבוקר יותר מוקדם, אם זה ללכת לישון יותר מאוחר, אוקיי? תצטרכו להפסיד שעות שינה. בסה. להצלחה צריך להתאמץ, אם זה עבודה קשה. כל הדברים האלה אנשים לא רואים, אנשים יראו רק את ההצלחה שלכם. אוקיי? אבל אנחנו צריכים להקריב את כל הדברים האלה כדי שלנו, זו הצלחה שלנו. אין אופציה אחרת. Everyone wants to be successful until they see what it actually takes. כולם רוצים להיות מצליחים, מצליחנים, עד שהם רואים מה זה באמת דורש מאיתם. אני מתה על תמונה. תמונה מטורפת. ושאלה, מי כאן באמת מוכן, כאילו, להכאיב לעצמו בשביל להצליח? מי כאן באמת מוכן לעשות את זה? מי כאן מוכן, כאילו, להפסיד שעות שינה? ואולי גם להפסיד, היו לי מצבים בבליצים, שוואלה, לא שמתי לב, לא אכלתי ולא שתיתי מים, שסגרתי דירקטור, יום שלם לא שתיתי מים, לא הרגשתי את זה בכלל. זה היה כאילו, אטרף, התאבדתי על העסק, ככה זה היה, ככה זה הרגיש לי. וזה מה שצריך לעשות, אוקיי? Okay? עכשיו, זה אני מתייעצת איתכם. לדעתכם אתם רוצים להתחלק בזוגות ולעבוד בזוגות וגם כצוות, או שאתם רוצים פשוט להשאיר את זה ככה? לדעתכם. מה זה ככה? אפשר גם וגם, כאילו שלכל אחד יהיה לו איזשהו זוג שהוא איתו יותר צמח. אני חושבת שזה בעדי ככה. תעבור לך את השני. זה עוד אותי. מי שיותר קל לו לעבוד בזוגות, פשוט תמצאו לכם מישהו שאתם מתחברים אליו ותעבדו איתו בזוגות. אנחנו ככה או ככה נעבוד. אנחנו ככה או ככה נעבוד באיבנט ביחד, אוקיי? הכל פשוט נעשה בתוך האיבנט הזה, האיבנט סגור. אז חבר'ה, תודה רבה. אני סיימתי. תודה רבה.
יופי, אה, אפקטיב, על הגעים! תודה רבה לדירקטור שירן פאר.